עמרי, גלעד, כל בני המשפחה, אישי נשיא המדינה מר שמעון פרס, ראש הממשלה חבר הכנסת בנימין נתניהו ורעייתו, נשיא בית המשפט העליון השופט אשר גרוניס, וייס פרזידנט ביידן, ספיישל אנווי טוני בלייר, פריים מיניסטר of the Czech Republic, Speaker of the Russian Duma, all the distinguished heads of the delegations, thank you for being here with us today. שרים, חברי הכנסת, כבוד ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יצחק הרצוג, רבנים, חברי הכנסת בהווה ובעבר, כל מכובדי סגל א' וכל מוקירי זכרו של ראש הממשלה ה-11 אריאל שרון, אזרחי ישראל. 8 שנים עברו מאז שקע בתרדמת ראש הממשלה ה-11 של מדינת ישראל, אריאל שרון, אריק. והנה היום ארונו ניצב כאן בכנסת, בכדי לחלוק לו כבוד אחרון. כבוד השמור ליחידי סגולה, לבודדים שהקדישו את חייהם לטובת העם כולו, ללוחמים שנאבקו גם כאשר חרב חדה הונחה על צווארם. בידיך המחוספסות חרט תאריק את גבילי האש של תקומת מדינת ישראל, וטביעות אצבעותיך ניכרות בין דפי ההיסטוריה שלה, שחורות מדם, עמל ויזע. מעולם לא כבדו שערי ישראל על כתפיו, כך אמרת אריק על משה דיין בהספד שבעצם יאה גם לך. ואכן, מעולם לא כבדו שערי ישראל על כתפיך, אריק. כתפיים רחבות שסחבו פצועים והובילו לוחמים במלחמת השחרור, תוך כדי שאתה מחלים לאיתך מהפציעה הקשה בקרב, קרב לטרון, בו כמעט איבדת את חייך. כתפיך נשאו שקים עמוסים בציוד צבאי ואמצעי לחימה, בפעולות תגמול נועזות שחו באובדן לוחמים במעבר המיתלה ושבו והתעצמו עד מאוד במלחמת ששת הימים. עת הפקדת עם כוחותיך את כוחות המצרים באום אל-קטף ואבו הגילה בואכה תעלת סואץ. כמו שמשון הגיבור, בשנות ה-70 נשא אריק על כתפיו את שערי עזה ושב כדי להפיח כוחות בלוחמיו. עת עמדה מדינת ישראל ברגעי הנואשים ביותר במלחמת יום הכיפורים. מאז לא חדל מן השאיפה להיות רב החובל, האיש שינהיג את הספינה הזו, את מדינת ישראל, בין גלים סוערים ורוחות זועפות. תמיד לוחם, תמיד מקורי, עם מצבי ברזל ונחישות מופלאה, מוכן לכל משימה. כזו שתוטל על ידי העם או על ידי היסטוריה עצמה. על אריק שמעתי בטרם פגשתי אותו, ואכן המפגש הראשון איתו לא אכזב. אם הצברים הכירו אותו כלוחם ללא חת, אנחנו העולים הכרנו אותו כבולדוזר בעל יכולות ביצועיות בלתי רגילות. כשר השיכון בתחילת גל העלייה עבר אריק בעצמו בין אתרי הבנייה, דוחף, מזרז, נותן תמריצים ומוודא שאיש לא יהיה ללא קורת גג. יום ולילה מקבל דיווחים בזמן אמת על מספר העולים שמגיעים ומשווה באופן מיידי עם הנתונים על התחלות הבנייה והדירות המוכנות לאכלוס, תוך שהוא מתרוצץ בין קריית גת לקריית שמונה, בין שדרות לכרמיאל. אריק היה האיש שהחליט להעניק סל קליטה שווה לכל עולה, ללא קשר למדינת המוצא. ההחלטה, שבמשך שנים לא יצאה לפועל, התממשה, איך לא, במשמרת שלו, והתבררה במהרה כאחת ההחלטות החשובות שמעודדות עליית יהודי צרפת ויהודי ארצות הברית, מדינות חבר העמים ואתיופיה. כמי שכיהן כשר הקליטה בפועל בממשלתו, אני מעיד שגם בשעות הקטנות של הלילה יכולתי להשיג את אריק, אם הנושא היה
קשור לרווחת העולים וקליטת העלייה. אין זה סוד שבשנותיו האחרונות של אריק דרכינו נפרדו. חלקתי לחלוטין על דרכו ועל החלטתו לסגת מצפון השומרון ורצועת עזה. ומאז לא היה, אני חושב, רגע כלשהו, הצבעה כלשהי, שתמכתי במהלכים שלו. הקרע היה חזק מדי. ולמרות זאת, לא נתתי מעולם ולא אתן לקרע הזה למחוק את זכויותיו, את תרומתו, את נכונותו לשאת במסע העם הזה, כאשר יישא האומן את היונק. 8 שנים המשכת ולחמת את מלחמתך. רחוק מעיני הציבור, נאבק על כל נשימה ונשימה, נלחם על כל פעימה, לוחם כמו שרק אתה ידעת להיות. מתקשה להרפות, רוצה להמשיך, לקחת את עומרי וגלעד ואת כל המשפחה, ולחזור לאהבותיך הגדולות, לחווה, לנוף הנשקף ממנה, לחזור לפקוד את קברה של לילי, לחזור לצון גידולך, ומעל הכל, לשבת עם המשפחה החמה, אותה אהבת כל כך. נוח בשלום על משקפך אישי, ראש ממשלת ישראל ה-11, האלוף, השר וחבר הכנסת לשעבר, אריאל שרון. תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים.